אם אני אתמצת את הטיול לארבעה נושאים שהפכו את הטיול הזה מבחינתנו לטוב ביותר שחווינו. אחד זה המדינה. יכול להיות שהמדינה הזאת, אפילו עם הדרכה לא טובה, הטיול יצא מקסים. אז קודם כל המדינה, הנופים, ההיסטוריה, המגוון הגדול הזה של הדברים שנקראים, שמייצרים את יפן, פשוט מאוד מדהים. דבר שני, הארגון הפונקציונלי, הזמנים, הלוחות הזמנים, הבתי מלון, האוכל, זה היבט טכני מעיקרו, אבל אני חושב שהוא חשוב מאוד כדי לא לייצר שום מועקה על האנשים. הדבר השלישי זה הליווי המקומי, שהוא היה מסור, ואני לא רואה אותה כאן, את מיאקי. היא תבוא, ואני חושב שהדאגה שלה, אני עקבתי אחרי המבטים שלה, לפעמים המבט שלה מתרוצץ ככה בתנועות מהירות, מה קורה וזה, ואיפה ספי וכולה תזזיתית כדי באמת שהכל יהיה פרפקט. ואני חושב שהדבר הרביעי, והוא הראשון, זה ההדרכה שלך, ספי. היא הייתה יוצאת מהכלל. הלוואי ואני אצליח לזכור 30% מהחומר, ואני מאוד מאוד אצטער מה-60% או ה-70, כמה זה? זה 70%, לא, אצלי אין 100 אף פעם. הלוואי ואני מגיע ל-90, אבל הלוואי ואני אצליח באמת לזכור את כל השאר. אני מקווה שירוחם, בזכותך, תעשה לי סדר בבלגן בראש, ומהסרטים האלה תייצר לנו איזושהי, תעשה תמצית ותרכיז של כל מה שחווינו. תודה לכולכם.